טוב וברוכים הבאים לדוח. נתחיל בעברה. אני מודה שאין לי באמת מושג מה קורה בעולם האמת. בטח בכל הקשור, בביטוח רפואי, כיסוי ושיפוי, טופס 17 וכל העניינים הפרוצדרליים. מה שכן, דבר אחד אני יודע לבטח. לברל כצנלסון יש שם אורתופד צמוד. ואם לא אורתופד צמוד, יש לו שם כירופרקט צמוד. כי כל הפעמים שהוא מתהפך בקברו, זה פריצת דיסק מטורפת. אוי, ברל, ברל, מי יגלה אפר מעיניך? אוי ואבוי, מה עושים במוסד האקדמי הקרוי על שמך? כי ברל, כן, ברל, ברל, כצנלסון, בניגוד לאלו הנושאים את שמו לשווא, היה יהודי יקר, יהודי קדוש, יהודי מאבות המזון של תנועת העבודה, כשהם באמת עבדו וכשהם באמת היו הציונות המעשית. אמר כך, מבחינה פוליטית-מדינית, בן גביר שמאל ליד ברל. כי ברל תמך בטרנספר, לא לירדן. מה פתאום? ירדן זה גם שלנו, לעיראק. ברל. ואתמול ברל שוב עשה צוקרה בקברו בבית העלמין היפה במושבה כנרת. שי פרידמן שלנו הביא את הסיפור. עשרות סטודנטים ערבים שלומדים בבית ברל, על שמו של ברל, ביזו את יום השואה שנועד לציין את רצח עמו של ברל. כאילו, באמת אני חייבת להגיד לך, אני באמת מאוד מתביישת להגיד שאני חלק מהמכללה הזאת. זה לא הגיוני שביום שכזה, יום השואה 2024, יש אנשים שהם פשוט בזמן צפירה, צוחקים, הולכים, שמים מוזיקה, מזלזלים, בזים לרגע כל כך רגיש, קשה, עצוב הזה, ולא עושים איזה שום דבר. והם קראו לזה יום חג, סטודנטים הערבים. במרבה הפלא, הסטודנטים היהודים לא התחברו לשמחה הערבית ביום השואה. בכל זאת, 6 מיליון. בפרט כשהם מספרים הסטודנטים היהודים שבזמן הרמדאן ביקשו במכללה לא לאכול בכיתות, והיהודים כיבדו גם לשתות, הם לא שתו ליד המוסלמים. אז הסטודנטים הלכו להתלונן אצל הנשיאה, פרופסור יולי תמיר. הייתה צפירה, היה סיטואציה מאוד קשה, מאוד לא נעימה. סטודנטים ערבים נכנסו, יצאו בתוך, צחקו, נסעו עם מכוניות. זה בית ספר לחינוך. בחיים שלי לא הרגשתי כל כך פגוע, באמת. ואנחנו עצרנו באמצע וצעקנו להם, תהיו בשקט. כשאנחנו לאחר הרמדאן, אנחנו כיבדנו אותם, אנחנו לא יצאנו אוכל בכיתה. לא יצאנו אוכל בכיתה. המכללה סימנה את זה, את הרמדאן. כל כך, כל המרצים התחשבו. 2 דקות ביום, יום השואה, מדינת ישראל, מה? כאילו, מה זה? קשה. בית ספר לחינוך, אנשים, אבל זה חג של היהודים, זה לא חג של המוסלמים. אז מה הייתה התגובה לביזוי זכרם של 6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה במכללה שקרויה על שמו של ברל כצנלסון? נשיאת המכללה, פרופסור יולי תמיר, שלחה מכתב, הנהלת מכללת בית ברל מביעה צער וכאב על כך שסטודנטים ערבים הלומדים במכללה נמנעו מלעמוד בצפירת יום הזיכרון לשואה ולגבירה, ולא נעתרו לבקשת חבריהם לכבד את הרגע. אומנם מדובר בסטודנטים מעטים, אך אנו מצפים מכל חברי קהילת בית ברל להביע רגישות, הקשבה והבנה לכאב הפרטי והקולקטיבי של חברינו כולם. להביע רגישות, לא. ואז נזכרתי בביקור הקודם של פרופסור תמיר כאן בתוכנית, גם אז בזכות ישי פרידמן. אנחנו במלחמה, נכון? וכולנו מסכימים שיחד ננצח. לא כולם. Now that everybody wrote, we will win together, we understood that for the our members of the college, this is not an inclusive slogan, so I think we change it to one that says we will grow out of it together. So those are little things, but most conflicts are developing from little things. אני לא סטודנט לחינוך, אבל אני מבין. כשצהל במלחמה ורוצה לנצח כנופיית אנסים רצחנית ונאצית, זו פגיעה ברגשות הערבים הישראלים שלומדים במערכת החינוך הישראלי. אני חושב שאני יודע מה ברל היה אומר על זה. אני חושב שגם יולי יודעת מה הוא היה אומר על הדברים שלה. הוא היה אומר, היש בעמים אשר מבניו הגיעו לידי סילוף כזה שכלי ונפשי? מסתבר שמבחינת פרופסור יולי תמיר, ניצחון הוא ערך בעייתי, אפילו עוד לפני שהוא פוגע בסטודנטים ערבים. ויותר מדהים מהדבר הזה, העובדה הזאת, שהיא הסבירה את זה לרמטכ"ל לפני שהוא מונה. לחנך את האנשים לנצח אלא לצמוח, וזה עלה גם בשיחה עם הרצי הלוי. הרצי הלוי הזמין
קבוצה של אנשים לפני שהוא מונה לרמטכ"ל על המסרים החינוכיים, ואני אמרתי לו שהמסר של לנצח ולפני השביעי באוקטובר הוא בעיניי לא מסר חינוכי. מסרים חינוכיים הם שיתופיים. אוקיי, ונסכם. כך, מה שמתחיל בצמיחה, בצמיחה ביחד, במקום ניצחון על אויב נאצי, נגמר בינתיים בביזוי נרצחי השואה. כי כמו שאמר ברל, לא ברל, רבי אלעזר, כל המרחם על האכזריים, סופו שמתאכזר לרחמנים. הנה, ראינו את זה קורה פעם נוספת.